וואו, מה אני רואה פה על השולחן? הסופגניות של דודו. אבל למה? זה כאילו דודו שחרר אותן בסיר שמן שבועיים. אוי ואבוי. יא, מה עובר על דודו? למה הוא מבולבל כל כך? שבי? עופרה הבא, אסור שהיא תגלה. חנוכה, חנוכה. אני רואה שאתה ממש אוהב את חג החנוכה. בטח, אני כל כך שמח. חנוכה, חנוכה. איזה מזל שעופרה לא גילתה. היא בטח הייתה מאוד כועסת על דודו. רק זה היה חסר לו. אבל מה עושים עכשיו? היא עוד מעט תגלה. פשוט תצטרך לאכול את כולם. אין ברירה. אני לא רוצה שדודו יהיה עצוב. לא ינגוסל, אמברבקינה, היא לשיינה גוסה. נחלס כב לחיינה גוסה, השין ושך. לא ינגוסה ברבקית לך. לב במין ובוצה. שבי? מה? הכל בסדר אצלך? איזו מין שאלה זאת, הכל בסדר? מי בסדר? מה בסדר? מה? עופרה, איפה כולם?